יונית לוי, יעקב אילון, מיקי חיימוביץ', עודד בן עמי, הם לא רק פנים יפות עם קול רדיופוני שנראים טוב עם ז'קט, מאחורי כל הבאסה העמוק, הלכלוכית בעין, ושכבות המייקאפ, נמצא בן אדם עם רגשות. בן אדם שנפגע שאתם מעבירים ערוץ, שמחטט באף שעוברים לפרסומות, שיש לו רגליים, גרביים, לפעמים גרבונים, גם אם אתם הצופים, לא רואים אותם. בפינתנו, האיש שמאחורי המגיש, נלמד, נחקור, נגלה מיהו האדם מאחורי הפנים, והאם יש כזה בכלל. והיום, יונית לוי. וואו. וואו. נראה לי שיונית ממש זכותה, גם להראות עצב, גם להתרשם אחד אחרי השני, זה לא פשוט. אבל זה עוד כלום. לעומת הידיעה הבאה, ידיעה מאתגרת, משהו שעם כל הרצון הטוב, יונית לא יכולה להתחבר אליו, כתבה על פסטיבל העוד.